היי בזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום עשיתי את הלוק הזה, וזה לוק עם טוויסט, כי בעצם השתמשתי במוצרים שאני נותנת להם הזדמנות אחרונה באוסף שלי. אני רוצה לבדוק למה לא ניגשתי עליהם כל כך ולמה אני לא כל כך משתמשת בהם, ולראות אם יש להם עדיין מקום להישאר אצלי באוסף. אז אם אני מתחילה לראות במה השתמשתי ואיזה מוצרים אני שוקלת להעיף, כולל מוצר מאוד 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 מפתיע, הכל נמצא פה בתיק איפור שלי. אז אם אני אתכם לראות, וגם קצת לשמוע אותי מדברת על כל מיני דברים שקרו לאחרונה ודברים כאלה, אז פשוט תמשיכו לצפות. אני אתחיל מהפנים, והמוצר הראשון שאני מתלבדת עם להשאיר באוסף, זה הקונסילר הזה של איל מקיאז', ה-BFF, זה בגוון 02. הוא בסדר, הגוון שלו בסדר לי, אבל הוא... אתם תראו, הכיסוי שלו הוא די כזה מינימליסטי, ואני פשוט באמת מרגישה שהוא יקר מדי יחסית למה שהוא שווה. אז אני כאילו מאוד מנסה להשתמש בו, אבל תכלס אני לא באמת מגיעה לזה. אז אני הולכת לפדר אותו עם הפודרה הזאת של קולופופ, שהיא יחסית חדשה באוסף, כמו שאתן אולי יודעות ועקבות. ובהתחלה זה נראה כאילו בהיר עליי בטירוף, אבל אתם תכף תראו שהוא פשוט מתשטש לכדי כלום כזה. שלום, נעים מאוד, חצ'קון של מחזור, נעים מאוד, הקיצות שגירדתי בלילה. אז אני הולכת להשתמש בסקלפטינג בראש של ריל טקניקס. אני אטשטש את זה לתוך האור, בעדינות, כדי שיישאר לי כיסוי. הוא גם קצת מדגיש כמטוטים מתחת לעיניים. אני תמיד קודם כל מטשטשת את הקונסילר בעין אחת, ואז ישר מקבעת אותו. כדי שהקונסילר יישאר כמה יותר חלק ולא תהיה לו הזדמנות לשקוע עוד יותר בתוך הקמטוטים. כן, אני מודה שהוא יושב יפה על האור, אולי אני כזה כן אשאיר אותו בינתיים, לא יודעת, אולי אני אנסה להשתמש בו עוד קצת, אני אחליט בסוף הזרטון. זאת אגב סמלה שקניתי בפוקס עם גיפט קארד ולא לבשתי אותה מעולם מחוץ לבית. והמוצר הבא שהוא על הצ'ופינג בלוק זו הצללית הזאת של אסנס. פעם הייתי משתמשת בה אקסקלוסיבית לקונטור, אבל מאז גדלתי והתפתחתי בחיים האלה, והיא גם לא נגישה, אז אני לא ממש משתמשת בה בערוץ, ופשוט אמרתי שיש לה פיגמנטציה רכה מדי בשבילי. צריך ממש לבנות אותה, כאילו. אז אני אעשה איתה קצת קונטור. באמת שיש מצב שזה שילוב טוב עם המברשת, כי דווקא רואים אותה לא רע. טוב, אולי גם אותה אני אשאיר, אני לא יודעת. אז אתמול קרה לי משהו מעניין, אז מישהי זיהתה אותי מהיוטיוב. זה פעם שנייה שזה קורה לי? לא, האמת שזה פעם ראשונה. הפעם הראשונה שמישהי זיהתה אותי ולא הכירה אותי זה כאילו יותר מהפייסבוק אני מניחה, זה היה כשהערוץ שלי היה ממש בחיתוליו, והיא זיהתה אותי כאילו מהתמונות יותר שהעליתי של האיפור שלי, אבל מי שזיהתה אותי עכשיו זה היה ממש כזה, קוראים לך לי, אני עוקבת לך, אני רואה את הסרטונים שלך בגללך אני קונה מלא דברים. אני כזה, כאילו פתאום החיים האלה הם מאוד מופרדים, כאילו אני יודעת שיש אי שם 400 עוקבות שאני לא חושבת שכולן באמת צופות, כאילו כזה קבוע, ואני מכירה הרבה מהן, הרבה מהן הן חברות שלי, תודה שאתן פה ותומכות וזה וזה, אבל כאילו זה היה מין פעם ראשונה כזה ש... לא יודעת שזה ממש... כאילו החיים שלי התערבבו, אני עושה מין משהו מאוד מאוד פומבי, אבל זה תמיד היה קצת סודי, כי... כאילו, זה אף פעם לא התנגש קיצר, לא יודע, זו הייתה חוויה מעניינת, וזה היה ממש נחמד שבאת להגיד היי, והרגשתי קצת כמו סלב לרגע, אפילו שהייתי מאוד מיוזעת, והאיפור היה כבר ממש בקרשים. בכל אופן, כן, דאם, גם הצלית הזאת של אסנס עשה עבודה ממש סבבה בקונטור שלי. נראה אם אני אחליט להשאיר אותה בסוף. הדבר הבא, זו הפלטת קונטור הזאת של מילוקה, שהיא סובלת מהבעיה ההפוכה לצלית הזאת, היא פיגמנטית מדי. היא מאוד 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 אבקתית כזאת, היא מאוד, כאילו אפילו פה אפשר, אני לא יודעת כמה אפשר לראות, אבל היא מטונפת, היא כאילו הדבר הכי מבולגן בעולם, ואני אשתמש בברונזרים שלה, ואני אנסה להיות מאוד זהירה, אני כאילו נותנת את כל התנאים הכי טובים בשביל המוצרים האלה שהם הצליחו, אני לא כזה בקטע של תראו איזה מוצרים גרועים, אלא זה מוצרים שהם באמת סבבה לכל הפחות, ואני לא כזה נוגעת בהם, אז אני מנסה להבין איתכן אם אני הולכת להשאיר אותם באוסף או לא. אז אני משתמשת, בגלל שהמוצרים האלה של מילוקה הם כאילו פיגמנטים מדי, אז אני משתמשת במברשת מאוד מאוד פלאפית, ואני ממש כזה לוקחת ממש מעט חומר כל פעם, ומיד מאוד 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 כלילה.
אני... כן, אני מפזרת את זה על הפנים. גם זה נחמד, אבל... אני תכף אשתמש בו בהיילייט. אני למעשה עכשיו אשתמש בו בהיילייט. הברונזר רייטן הוא סבבה, זה עובד, אפשר לגרום לזה לעבוד, אבל אני פשוט לא שולפת את הפלטה הזאת, כי היא... כאילו אפילו עכשיו אני כזה טובלת את המברשת בהיילייט. פשוט too much. זה פשוט הכל כזה יותר מדי. יותר מדי פיגמנטי. הנה, ומצד שני, עכשיו לא רואים כלום מההיילייט הזה. ותאמינו לי שהמברשת הזאת של קולופופ היא ממש עושה חסד עם הילייט. ממש אפשר לעבוד איתה עם מלא מלא פורמולות שונות, וכאילו היא מפזרת את החומר נורא יפה, ואני מרגישה שזה גרם לי להיות קצת יותר, כאילו זה עושה איזשהו ברק, אבל הברק הזה מאוד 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 לבן, וזה פשוט מבולגן בטירוף להשתמש בזה. כן. נראה לי שאני אוותר על הפלטה הזאת. אם אתן רוצות לראות מה חשבתי על המוצרים של מילוקה ואיזה אהבתי, כן אהבתי, כי יש איזה שניים, אז יש לי סרטון, זה הסרטון הכי מצליח בערוץ שלי, ביקורת על המוצרים של מילוקה. בסומק אני הולכת להשתמש בדבר הזה, זה ההיילייט קיטן של סטילה. אני חושבת שעבר זמנו. זה נראה ככה, כמו שאפשר לראות, השתמשתי בצד של ההיילייט די הרבה, יש לי פן לא רע. אבל הוא כבר ממש יובש כזה, והוא כאילו כבר בקושי מוציא משהו. אבל יש את הצד השני, שהוא כהלם מדי כהיילייט, אבל הוא אחלה סומק, וככה השתמשתי בו גם תקופה, אבל אני פשוט לא ממש מגיעה לזה. הוא סומק מאוד גלווי, כאילו, כן, הוא דווקא, כן, יש לו ברק לא רע. אז הוא נתן ממש ברק, אבל אני פשוט לא כזה משתמשת בזה, וזה גם באמת אצלי באוסף המון המון זמן. אז אני חושבת שהגיע זמנו. עכשיו שאני מבריקה וקיצית בטירוף, אפשר לעבור לעיניים, ואני הולכת להזהיר אתכם כבר עכשיו, הולך להיות שוק קטן. אז לפני שאני אעשה את הגילוי הגדול של הפלטה שאני שוקלת להיפטר ממנה, אני אתחיל בפריימר. אז אם אתן צופות ותיקות שלי, אולי אתן מכירות את הפריימר הזה של LA Girl, בגוון ניוד. אני אעשה פה איזשהו סוואץ' קל, כן, אז אפשר לראות שהוא פשוט קצת כהלי מדי, ומבחינת עמידות הוא סבבה לכמה שעות, הוא פשוט לא, כאילו, נשאר המון זמן. אנחנו נראה כמה הוא יחסר לי, כי תכלס אני בקושי משתמשת בו, ואני הולכת לטשטש אותו עם מברשת דחוסה. זה בסדר, כאילו זה כיסה קצת, וזה פריימר קצת דביק כזה, כאילו זה בסדר? לא יודעת. לא נראה לי שאני אשאיר אותו. ולביג רוויל, אז הפלטה שאני חושבת שאני אולי אוותר עליה, זאת המודרן רנסנס. כאילו היא אהובה היטב, ואני השתמשתי בה לא מעט, בצללית הזאת יש כבר פן, אני אשים קצת ממנה כדי לקבע את הפריימר. הבעיה שלי עם הפלטה הזאת, זה שהיא, כאילו עם כמה שהיא פיגמנטית והכל, יחסית לצבעוני, זו הייתה מין פלטה כזאת חמה וצבעונית, ואומי גאד, איזה מהפכנית הייתה כשהיא יצאה, אבל כאילו היום אני מסתכלת עליה, והאדום הוא לא ממש אדום, הוא כזה חום מדמדם, והכתום הוא כזה חום קטמטם, וכאילו הכל כזה מאוד כזה אפרפר ולא מאוד צבעוני דווקא. אז אני אנסה לעשות איתה לוק סגול דווקא, כאילו איזשהו לוק קצת שונה מכל הכתומים והאדומים שבדרך כלל עושים איתה, ואני אראה אם זה מסתדר לי. אני אתחיל מהגוון בון פרסקו, שזה גוון נורא יפה, והוא מאוד דומה ל-Unexpected של Makeup Geek, אם אתן רוצות אותו בסינגל, ואני אשים אותו בשקע, לכל השקע. על הדרך אני גם אחבר את זה טיפה עם הזווית הפנימי, עם האפף התחתון, סליחה? כאילו את הזווית החיצונית עם האפף התחתון, כן, יופי. קישורים של דיבור. אני עכשיו הולכת לקחת את הגוון הכי כהה בפלטה, את Cyprus Amber, המברשת קצת יותר קטנה, היא ורודה כי היא מוכתמת, אבל היא נקייה. הצלליות האלה מאוד כזה, מאוד פיגמנטיות, אבל מאוד פודרתיות כאלה. הולכת להניח את זה בזווית החיצונית. טיפה אמשוך את זה פנימה. וכשאני עושה את זה, אני מבדלת שאני משתמשת ביד מאוד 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 כלילה. וגם באפף התחתון. יש לי קצת פול-אוט, אעיף את זה זריז ואשים עוד קצת פודרה.
שטיפה תתפוס את הפולאוט. אוקיי, זה בסדר אם זה נראה ככה, כמו תחת בשלב זה, כי עוד לא טשטשנו. אז אני לוקחת את המברשת הקודמת, ובלי להוסיף עליה שום דבר, אני רק הולכת לעבור על הקצוות האלה, ואפשר לראות שהצלליות האלה מתשטשות מהמם, כאילו ממש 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 בקלות. הלוק הזה הוא יחסית ניטרלי כרגע בשבילנו, ואני כן רוצה שהוא יהיה קצת יותר סנרגל. אז אני הולכת לקחת את הערבוב של הגוון הוורוד עם הגוון הסגול, ממש כזה, תופחת, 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 כן, נראה לי שהבנתם את הקטע. מאוד חשוב עם הצלליות האלה, כאילו להעיף את כל האקסטרה שיש על המברשת, כדי שזה לא ילכלך, ואני הולכת לשים את זה קצת בשקע וקצת בחלק האמצעי. להפוך את הכל לקצת יותר סגול, ואני ממש עם היד הכי כלילה בעולם עושה את זה באמת. ממש חשוב לי לוודא שאני פה בזווית הפנימית מטשטשת היטב, כי העיניים שלי שקועות ולפעמים זה פשוט כזה נשאר שם יחסית מקוטע. אני הולכת לקחת מברשת פלאפית יחסית קטנה ולנקות טיפה עם הגוון טמפרה, שאפשר לראות שהוא הגוון שאני משתמשת בו הכי הרבה בפלטה הזו. אז פשוט מתחת לגבה העבור הזה, זה ממש משלים את הטשטוש. כאילו אין מה להגיד, הצלליות האלה הן מטשטשות נורא נורא יפה, אבל הן כאילו קצת חסרות רבייה של צבע בשבילי. מאוד קל לקחת צללית מאוד מאוד צבעונית, וכזה טיפה לשים מעליה כל מיני גוונים כדי שימתנו אותה, אבל בצלליות פה, אי אפשר להפוך אותן למאוד צבעוניות, הן כאילו מלכתחילה מאוד מתונות, לא משנה כמה אני אעמיס אותן. נראה לי שהבנתן את הבעיה שלי עם הפלטה הזאת. אז אני הולכת טיפה לחתוך את האפאף, לא משהו מדויק מדי, פשוט רוצה כזה שהזווית הפנימית תהיה מאוד בהירה. אז אני לקחתי את הקונסילר שלי במברשת קטנטנה כזאת. אני הולכת לעשות את הטכניקה שלי של ההחתמה. טכניקה שלי, זה כאילו לא גיליתי פה שום דבר חדש. שיט! What the fuck? יואו, איך תמיד יקרה לי משהו עם האפאף החתוך? טוב, בסדר, אז אני מניחה שזה הלוק שאנחנו הולכות אליו היום. לזרום עם טעויות, אני אומרת. עכשיו, אחרי ש... קרת הטעות. אצבע נקייה על מברשת שטוחה שכזאת. אני אקח את ורמיר, שזה ורוד שמפניה כזה, מאוד מאוד מבריק, ואני אשים אותו איפה ששמנו את הקונסילר. ובזווית הפנימית. על מברשת זוויתית, אני הולכת לקחת את הגוון הכהה וטיפה להעמיק ממש בחלק החיצוני של השקע. עם המברשת של אסנס, אני אוסיף טיפה מהוורוד, רק הוורוד, פה לחיבור וטיפה לקצוות. אני רוצה להחזיר לזה קצת מהסגלגלות שרציתי שתהיה לזה. אני אשים שנייה מסקרה ואז ארחיק אתכם ונראה את התוצאה הסופית, אבל כאילו אין לי ממש מסקרה שאני מנסה להיפטר ממנה, כי בכל רגע נתון יש לי מסקרה אחת פתוחה. אז כרגע אני עם הגלם אנד דול של קטריס, שאני מאוד מחבבת דרך אגב. זה כאילו לוק מאוד יפה, נכון. האם אין לי עוד פלטות שאני יכולה לעשות איתן בדיוק את הלוק הזה? יש לי. האם אין לי צלויות בודדות שאני יכולה לעשות איתן בדיוק את הלוק הזה? יש לי. הפורמולה מהממת, הכל מהמם, בפועל במבחן המציאות, אני פשוט לא ניגשת לפלטה הזאת. כאילו כשאני באה לעשות צלויות, אני משתמשת בפלטות אחרות. זאת האמת. אז אני חושבת שהגיע הזמן. הגיע הזמן שאני אעבור הלאה. נשאר דבר אחרון שאני חושבת, בעצם שני דברים. אני אתחם את השפתיים שלי לקראת השפתון, שאני כנראה אפטר ממנו, אז אני משתמשת בליפ ליינר הזה של אסנס בגוון 11, In The Nude. זה הלקס ליפסטיק של קולורפופ בגוון בוי. תראו כמה בהיר הדבר הזה. כאילו העיצוב מהמם, אבל יש לי אחרים שלהם, כאילו גוונים אחרים שאני פשוט מעדיפה בהרבה.
זה בהיר לי מדי, באופן חד משמעי, כאילו אי אפשר להתווכח עם זה. אני חשבתי שאולי זה יהיה נחמד להשאיר את זה כדי להבהיר גוונים אחרים, אבל כאילו, אני לא באמת עושה את זה, אז אתן תשפטו. נשים אותו במרכז, בתור התחלה. כאילו, זה נראה איך שהוא בסדר, כי יש מתחת לזה את הליפליינר, אבל באותה מידה הייתי יכולה פשוט לשים את זה וזהו. לא נראה לי שאני אשאיר את הספוטון ההוא. ליטרלי כל הגוון אחר עדיף על הגוון הזה. אז just for fun, אני לא סתם שמתי את הסמלה הזאת. זה לא עושה צליל כמו שקיביתי. ואני הולכת להשתמש במוצר מהמוצרים האכזבים שלי, שאני כבר מחזיקה אותו, אז אתם יודעות מה זה. וזה הדוי סטיק של סיאטה. שאני רק הרגע שמתי לב כמה האריזה שלהם דומה, אפילו לרמת הכוכבים. את אבס. בכל אופן, אני אמרתי שעל הפנים זה פשוט לא עובד לי, זה פשוט, כאילו, המוצר הזה, זה כמו גלוס. כאילו, בלי, אין לזה המשך, זה פשוט גלוס. אני אשם את זה שנייה לשפתיים, יודעת מה? נראה לי שאולי לשפתיים זה יעבוד, במיוחד עם איך שאני רואה כרגע. נחמד. בכל אופן, זה מין היילייטר קרמי, כי לא אמרתי את זה עד עכשיו, וואו. נחמד. ועל הפנים זה לא עובד, כי מוצרי אבקה לא יושבים על זה טוב, וכאילו זה מפרק גם מוצרי קרם שיש ליד זה, נגיד קונסילר, מוצרים כאלה, זה על הפנים. אז אני לא שם את זה על הפנים, אבל חשבתי כזה אולי בקיץ אני אשים את זה על הכתפיים, כמו כל הביוטי גורוז. אז זה מה שאני הולכת לעשות כרגע. ליד הקיצות. כתפיים, נכון? זה מה שעושים. איזה מוזר זה להשתמש במראה ממש קטנה כדי לעשות משהו כזה, אבל אוקיי. כתפיים, עצמות בריח שאין לי כל כך, הקיצות, אחלה. בואו כזה. וואו, זה דביק. כאילו, זאת הבעיה של זה על הפנים, אז אני לא יודעת למה זה מפתיע אותי כרגע, אבל זה מאוד דביק. אני פשוט נראית כמו חזיר מיוזה. חזיר מיוזה. זה דביק. זה עדיין דביק. אני חושבת שזהה קצת יותר מחמיאה לגוף מהדבר הזה. מה שכן, זה נורא נחמד על השפתיים. אני לא יודעת אם כאילו הרף שלי היה ממש נמוך עכשיו בגלל התשלובת המחרידה שיש לי מתחת לזה. אבל זה עשה משהו טוב לשפתיים. למרות שזה מפרק קצת את האודם. כי זה מה שזה עושה. זה בעצם מסיר איפור. הם היו צריכים לשווק את זה כבלם להסרת איפור, ואז זה המוצר מנצח. בכל אופן, ביוש, במקרה שזה לא היה ברור, כאילו מה, אני הבן אדם הזה, אני הבן אדם הזה שעכשיו יעשה את זה וילך דביק כזה ללבר השקיעה, אני לא חושבת, וואה, זו תחושה מחרידה, מחרידה, אני כאילו עשיתי בשכל שעוד לא נכנסתי להתקלח היום, בכל אופן, לא. אז הדברים שאני אשאיר לתקופה נוספת של בחינה וניסיון הם הקונסילר ש... כאילו באמת יושב סבבה על האור. לא נשאר פה המון ואני חושבת שאני יכולה לסיים את זה. והצלית סלש קונטור הזה של אסנס, שגם לכן אני תכלס ממליצה, אם אתן מוצאות צלית בגוון שהוא הולם אתכן, זה יכול להיות קונטור, זה יכול להיות סומק, זה יכול להיות היילייט, יש לי גם צלית שאני נורא אוהבת כדי לעשות את ההיילייט. אז אם אתן מוצאות כזה דברים כאלה ותזרמו על עצמכן, זאת צלית של איזה 6 שקלים. זה מביא אותנו לקטגוריה של דברים שאני לא משאירה, אז אני לא משאירה את הפלטה הזאת של מילוקה. היא פשוט... סליחה. אני מצלמת סרטון. אני בדיוק מסיימת, רוצה לבוא להגיד שלום למעריצות שלי. אולי נראה. היי. אני כל הכל מנשק אותך בגלל התמובת. היא כל כך מזיע. כן, מזיע. טוב, מה שיש לי על השפתיים יותר מגיל. לא הייתי לכם משק בכל זאת. תסגור את הדלת. בסדר. ביי. בכל אופן. אז אני לא משאירה את זה. זה לא טוב. כאילו זה בסדר. בוא נגיד את זה ככה. אתם מחפשות קונטור, אתם לא יודעות מאיפה להתחיל. כאילו זה בסדר. זה אחלה, זה יופי, זה פיגמנטי מדי, וצריך להיות מאוד צעירה כשאת מטשטשת את זה, זה ההיילייט על הפנים, בעיניי.
לא משאירה את ההיירייט הזה של סטילה. אני כמובן לא משאירה את הצמד חמד, סטאר פאוור, הדוי סטיק, איכסה סטיק של סיאטה, והשפתון המאוד קרמי ונחמד וגופתי של קולרפופ. שני הדברים שהם עובדים, טובים, קיימים, ואני לא הולכת להשאיר אותם בכל זאת, זה הפריימר הזה של LA Girl, שפשוט, שוב, יש לי טובים ואחרים. והמודרן רנסנס, שתמיד תישאר בליבי. אני די בטוחה שזאת הצללית הראשונה שהגעתי בה לפן אי פעם, וכאילו גם האחרות אפשר לראות שימוש, אבל תכלס, פשוט פלטה חמה, מאוד חומה, כתומה, די ניטרלית, חוץ מהוורוד הזה, שיש לי 4,000 ורודים אחרים באוסף, וכאילו, אם בא לי לוק ורוד, אז זאת לא הפלטה שאני אשלוף. מקווה שנהנתן, כאילו הלוק באמת יפה בעיניי, אני אוהבת את מה שהולך על האור, אני אוהבת את מה שהולך על העיניים, אני לא סובלת את מה שהולך על השפתיים, והגוף שלי עדיין דביק ומחריד, כאילו אחרי ריצה אני מרגישה פחות דוחה. אז אם נהנתם מהסרטון, תעשו לו לייק ותרשמו לערוץ אם אתן לא רשומות כבר, וזהו, תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.